אני אמרתי שאם אני כבר חוטף מכות ממישהו, עדיף שזה מחבר שלי, מישהו שאני מכיר טוב. ונמרות שהיה איתי ביחידה, הוא מלמד אותנו את הכוריאוגרפיה של המכות, את ה... הוא אחראי על כל הפיצוצים והאלימות הפיזית שיש. כל הפועלונים בעצם חברים שלנו, של אבי ושלי. נגיד לך, בטח כנראה לך פה, נגיד הוא בטח שהוא עובד, עכשיו תגיד. קרד לרצפה, קרד, קרד, קרד מאחורי הראש.